נסתכל על הדוגמה הבאה. כדור ברזל נעדף למרחק של 23.12 מטר. הוא נעדף מגובה 2 מטר מעל הקרקע, בזווית 45 מעלות ביחס לאופק, התנגדות האוויר זניחה. השאלה: א', באיזו מהירות נעדף הכדור מיד הזורק? ב', לאיזה גובה מרבי מעל הקרקע עלה כדור הברזל? ג', מה הייתה מהירות הכדור בגובה זה? וד', מה כיוון תנועת הכדור ברגע פגיעתו בקרקע? הפתרון, נתחיל אותו. נבחר את נקודת השיגור של הכדור כראשית הצירים, y ו-x, נסרטט את וקטור המהירות ההתחלתי של הגוף, ואת הנקודה שבה הגוף מסיים את תנועתו, שערכיה הם x שווה 23.12 ו-y שווה למינוס 2. נבין שהגוף מסיים ב-y שלילי כיוון שהכדור נזרק מגובה כתפו של האדם, שבמקרה זה היא בגובה 2 מטר מעל פני הקרקע. אם נסתכל על מיקום הגוף האופקי כתלות בזמן, ניתן לכתוב את המשוואה הזאת למיקום הגוף בכל רגע נתון. אנחנו יודעים שהגוף סיים את תנועתו במיקום של x שווה 23.12 ושהוא נזרק בזווית של 45 מעלות מעל הקרקע. הגענו למשוואה עם שני נעלמים, v0 ו-t. כמובן שכדי לפתור אותה נצטרך עוד משוואה כדי לקבל שתי משוואות בשני נעלמים. את המשוואה השנייה נקבל ממיקום הגוף בציר האנכי. המשוואה שלנו נראית בצורה הזאת עם y0 שווה ל-0 כמו אצלנו, ואנחנו יודעים שבנקודת הפגיעה בקרקע הגוף סיים ב-y שווה למינוס 2, זווית הזריקה 45 מעלות כבר דיברנו, ואם נציב 10 במקום g, המשוואה נראית בצורה הזאת. אני מדלג על הפתרון של שתי משוואות ושני נעלמים. את החלק הזה אני משאיר לכם. אבל קל לקבל ש-t, זמן הפגיעה בקרקע, הוא 2.24 שניות, ושגודל המהירות, אותו התבקשנו למצוא בסעיף א', גודל המהירות שבו נזרק הכדור מיד הזורק, הוא 14.6 מטר לשנייה. את צי הגובה של המסלול נמצא בדרך הבאה. לא ניתן כרגע להציב במשוואה של y כתלות ב-t, כיוון שאנחנו לא יודעים מתי הכדור הגיע לשיא הגובה. מה שאנחנו כן יודעים זה שכשהכדור הגיע לשיא הגובה, מהירותו האנכית מתאפסת, בדומה לכדור שנזרק למעלה, ובשיא הגובה מהירותו הכוללת מתאפסת. כך לכדור שנזרק בזריקה משופעת, בשיא הגובה רכיב המהירות בציר y שווה ל-0. אם נכתוב את המשוואה הזאת לשיא הגובה, הרי שבשיא הגובה ניתן לקבל את מתי הגיע הכדור לשיא גובה זה. כשנבודד את t, נקבל שהדבר קורה כמעט באחד שנייה. לאחר שמצאנו מתי הכדור מגיע לשיא הגובה, פשוט נציב במשוואה של y לכל t. הצבה מספרית נותנת לנו את התוצאה הבאה, ואנחנו מקבלים ששיא הגובה של הכדור הוא 5.32 מטר מעל ראשית הצירים, מעל כתף הזורק. ואם נזכור שכתף הזורק נמצאת 2 מטר מעל פני הקרקע, הרי הגובה המרבי של הכדור מעל הקרקע הוא 7.32 מטר. מהי מהירותו של הכדור בשיא הגובה? טעות נפוצה של תלמידים היא לחשוב שמהירותו של הכדור בשיא הגובה שווה ל-0. אם כך היה, הכדור רגע אחרי זה פשוט היה נופל למטה בקו ישר בנפילה חופשית. בשיא הגובה מהירותו האנכית בלבד של הכדור מתאפסת,
בעוד מהירותו בציר האופקי כבר אמרנו קבועה לאורך כל התנועה. לכן אם בשיא הגובה המהירות בציר y מתאפסת, אנחנו נשארים רק עם הרכיב האופקי של המהירות, ששווה ל-10.3 מטר לשנייה. דרך אחרת להסביר את הדבר הזה, זה שכבר אמרנו בכיתה שהמשיק למסלול בכל רגע מייצג את כיוון התנועה או את כיוון וקטור המהירות הרגעי של הגוף. אם בשיא המסלול המשיק למסלול מצביע ימינה, זה אומר שווקטור המהירות בשיא הגובה גם מצביע ימינה, זאת אומרת בעל רכיב x בלבד, ובשום פנים ואופן אינו בעל גודל 0. באיזה זווית פוגע הגוף בקרקע? קודם כל נבהיר או נזכיר שכיוון תנועת הכדור נקבע לפי וקטור המהירות, כי כבר אמרנו שווקטור המהירות הרגעי בכל רגע משיק למסלול, ולכן מייצג את כיוון התנועה הרגעי של הכדור. לכן נמצא את וקטור המהירות של הכדור ברגע הפגיעה בקרקע, וכיוונו ייצג את כיוון הפגיעה בקרקע. מהירותו של הכדור בציר האופקי אינה משתנה, ושווה ל-10.3 מטר לשנייה, כפי שכבר מצאנו. מהירותו של הכדור בציר האנכי ניתנת לפי הנוסחה שכבר כתבנו. אם נציב את המהירות, את הזווית, את g ואת זמן הפגיעה בקרקע שכבר מצאנו בסעיף א', נקבל שמהירות הפגיעה בקרקע היא בעלת רכיב אופקי של 10.3 מטר לשנייה ימינה, ורכיב אנכי של 12.1 מטר לשנייה כלפי מטה. זווית הפגיעה בקרקע נמצא בעזרת הרכיבים, לפי השיטה שמוסברת בסרטוט הבא. שימו לב שטנגנט אלפא של זווית הפגיעה בקרקע שווה ל-Vy הניצב מול חלקי Vx, או אלפא או תטא זווית הפגיעה בקרקע שווה לטנגנט מינוס 1 של Vy חלקי Vx, ואם נציב את רכיב y ואת רכיב x של המהירות, נקבל שזווית הפגיעה בקרקע היא מינוס 49.6 מעלות, או 49.6 מעלות מתחת לאופק. הערה אחרונה, שימו לב שבקלות יכולנו למצוא גם את גודל מהירות הפגיעה בקרקע על ידי שורש הריבועים של Vx בריבוע ו-Vy בריבוע.